איזה שורה. תתבשו את התואר. מה, את באטמן? כן. זה יגיע, זה יגיע. שלוש, ארבע, ו... היום יום הולדת! היום יום הולדת! היום יום הולדת! קורן פתאום יוצא מהשיחים! מה זה? לא הייתה את זה? מה קורה? מה קורה? מה קורה? מה קורה? תצא לי, אדם חובתי! הלכתי להשתה! אני עושה חייב! מה קורה? אני כזה שיתו! וכל השתנתי! יאללה, תמונה, תמונה, תפינו אותי! מה זה חבר? גם אני רוצה. פינו! מה זה? יו! מה זה חבר? תנו, יאללה. זה ככה. מה? אני יודע שעושים ככה, אבל... ידיים מתרבים. פינוק. יו, ראשונה. שנייה. אחרון. לא, שמונה. הוא אמרתי. תחכה. לא נחנו.